אמרתי לך, אתה צריך לצמצם את עצמך. צמצם את עצמך, יש לזה עלות. אתה רוצה זוגיות, צמצם את עצמך. אתה רוצה לצמצם את עצמך, תשאר לבד. אז אתה מרגיש גם מרגיש צמצום, כי אתה רוצה כן זוגיות. אז לא טוב לך בצמצום של הלבד, ולא טוב לך בצמצום של הזוגיות. שניהם לא טובים לך, נכון? למה להתקדם זה לצמצם? כי אתה צריך להגיד שזה לא מספיק טוב. זה בעצם להגיד שזה לא מספיק טוב. כשבן אדם אומר, עכשיו אני אשב עם עצמי ונסה להתבונן על איזה בעיה שיש לי, מה הוא בעצם אומר? הוא בעצם אומר, זה לא מספיק טוב המצב שלי, אני מנסה לפתור אותו. ואני לא צריך לעשות את זה? אולי אתה צריך, לא, אתה, תקשיב, אתה לא צריך כלום, בסדר? השאלה את מי אתה שואל? אותי, את עצמי. אני לא, אתה חושב שאתה צריך את זה? אם אני פה, אז אתה צריך, אבל אין לך כוח. מי אמר שאין לי כוח? יש לך כוח. חושב שיש לי כוח. חושב גם משהו. הוא חושב שאין לו כוח מספיק. זה תלוי בעוצמו. השאלה היא זה מה אתה עושה. כמו שאתה עושה את זה. אז אני אסביר לך משהו שאין לי. אני כאילו... אין לך לעשות כאילו. אבל זה אף פעם לא בלב שלם. נכון, זה אף פעם. כי אני תמיד אומר בלב שיש לי כמו מין נקודה שאני כן, באמת, זה לא אמיתי, כי אני משקר את עצמי. עכשיו בוא נגיד עוד משהו, תקשיבו משהו פשוט. כדי להתקדם לגן עדן, אתה צריך או שממש להישרף בגיהנום, או שממש ימשכו אותך מגן עדן, אוקיי? זה מה שהסברתי למחאת האוהלים. או שממש רע לך, או שאתה ממש אופטימי. כאילו, או שממש הלך רע והלכת לעשות מהפכה, או שממש היית כל כך אופטימי שהלכת ושינית. כי מהפכה זה צמצום, להילחם זה צמצום, אין לך כוח להילחם, אתה בא לא יוצא מזה כלום ואני אסבול, וזה אין לי כוח. עכשיו, מה שקורה בעיניי... מה שאתה לא עושה בעיניך? תקשיב, מה שקורה בעיניי, הפתרון הוא... נכון, בכל מצב יותר חמור, שגם אם לא תעשה את זה, אתה נלחם במשהו אחר. לא תילחם בזה, תילחם אחר. אם אתה כבר נלחם, לפחות תילחם באויב הנכון. זאת אומרת, אני כבר רב עם מישהו כל בוקר, לפחות במקום לריב עם רוס, תריב עם המחשבות שלך. אתה בכל מקרה, אתה בכל מקרה רב עם מישהו, עם הרצונות שלך, עם ציוד, לא יודע, עם מישהו אתה רב, כי אתה צריך איזשהו לשנות משהו, אתה תמיד צריך להרגיש שצריך לשנות משהו. אז סתם ככה שישאר, לא, בוא נשנה, בוא ננקה, בוא נרים, בוא נסדר. מה אתה צריך לסדר? אם זה מסודר, לא, בוא נסדר. אין כי מה, סתם להשאיר את זה ככה, צריך להתקדם בחיים, אבל מה, אני צריך להתקדם? אוקיי, תתקדם, לך לשם תתקדם, להתקדם, אתה אומר, זה לא, צריך להתקדם, חבר'ה, צריך להתקדם. עכשיו צריך לנוח. כאילו, תמיד צריך לשנות. עכשיו אני רוצה להסביר משהו פשוט. עכשיו, מה שאנשים לא צריכים להגיד, שיש לזה אולי פתרון קסם. אנשים היו צריכים להגיד, תקשיב, תעשה טובה, קח לי את הבחירה החופשית שלי ותגרום לי לרצות להגיע לשם כמה שיותר מהר. תיקח לי את הבחירה. עכשיו, למה שאני אקח לך את הבחירה? אני חושב שהכל בסדר? למה שאני אלחם? למה שאני אתאמץ לקחת לך את הבחירה אם אני חושב שזה בסדר איפה שאתה? עוד הסיבה שאתה יושב פה ומדבר איתנו, לא אומר שאתה... אבל אני לא מתאמץ יותר מדי. אני חושב, אני מתאמץ. למה אתה משנות את העולם? למה אתה רוצה לשנות משהו? זה מה שאמרתי, אני לא מתאמץ. אתה לא מתאמץ? לא, אני משנה כך חפיף. רגע, זה לא מאמץ, כמו שאתה בא לפה, כל... תמיד יש לריב שעות, יום שלישי, יום חמישי, להגיע באותה שעה, לשמוע את אותם שאלות, זה כבר כאילו זה גם משעמם. מה, זה לא מאמץ? אני מסביר לך, שאם זה מאמץ, לריב לך זה מאמץ יותר גדול. לשמע אותי בכלל. לשמע אותך, נכון, זה שיא המאמץ, זה לך שיא המאמץ, לכבר כאילו את המאמץ, אני מסביר לך, של לגרום, לקחת לך את הבחירה החופשית. אתה לא יכול אבל, שלם אתה יכול. אם אני רוצה, אני יכול. לא רוצה. זה מה שאני מסביר לך. זה בדיוק מה שהספרתי. אני יכול לקחת לך את הבחירה. אם אני אציב כמטרה, המטרה היחידה שלי בחיים זה לגרום לך להיות מאושר, אז אתה תהיה מאושר. סורב את זה, אתה תהיה, אני אהיה 100% ריכוז, 100% אתה מאושר. יפה, אבל אין לי מטרה כזאת, למה? כדי שאני אציב מטרה כזאת. מה אתה רוצה בשביל זה? אתה לא יכול לתת לי כלום, כי המטרה הזאת תעשה אותי אומלל. למה? אם אני אציב לעצמי מטרה, כל מה שאני רוצה בחיים, אתה כאילו 100% ריכוז, כל מה שאני רוצה זה שהוא יהיה, מה אני עכשיו, מה אני דפוק? למה שאני אגיד כזה דבר? אני טוב לי איך זה עכשיו, למה שאני אשנה? אז אתה
אבל אתה עוזר לי, אני מפתח משהו בתמורה. אתה לא יכול לתת לי כלום. אני יודע, זה משהו שאתה צריך. תקשיב, אני מאמלל את עצ... לא, אני כבר לא צריך כלום. אתה צריך לשמוד בלילה, אתה צריך עדיין לאכול. זאת המטרה היחידה שלי. אני יכול לדאוג לך שכמה שנים מאוד שלא חשמל. סתם לא מקשיב, אתה לא מקשיב. להגיד, המטרה היחידה שלי בחיים. אתה לא מקשיב. אתה אומר המטרה היחידה רק זה, כי אתה תתמקד כמו לייזר רגע. נכון, נכון. הוא מתמקד רק עליך. נכון, נכון. זה נכון. עכשיו אני ניגש לך עוד מתמקד רק בעצם המשך. אם אני, תקשיב משהו, תקשיב. הסיבה שאני נותן לך תשובות לא לעניין, אתה הרבה פעמים מרגיש שאני נותן לך תשובות לא לעניין, נכון? אתה אומר, למה הוא לא נותן, למה דבר של חמש דקות הוא מסביר לי בחמש שעות? יש לך תמיהה עליי. אתה אומר, מה, הוא לא מספיק רוצה לעזור לי? כן, לא מספיק רוצה לעזור לך. יש לי עוד רצונות, חשמל, מה שאתה רוצה, יש עוד רצונות. עכשיו, כדי שאני אתן לך את התשובות המדויקות, 100%, שישר, שאת, אתה כאילו, אתה יודע, בדיוק, שזה אני צריך מרוכז בך 100%. תבין? אבל זה לא מספיק מעניין אותי מרוכז בך 100%, תבין? כי, אבל אני, אבל זה אפשר, אפשר, כמו שאני הייתי בעצמי 100% מרוכז, שאת, סיימנו את הסיפור. תבין, הייתי מפוקס, זהו. אבל אם אני אומר כזה דבר, אני עכשיו, כל מה שאני רוצה בחיים, זה שהוא יבין שהכל אחד. דוגמה, באותו רגע אתה כבר לא יכול לתת לי כלום, כי אני, זה לא מעניין אותי כלום, כי אני 100% מהריכוז שלי, זה איך אני גורם לא להבין את זה. שום דבר אחר לא מעניין אותי בכלל בעולם. לא משנה, אני תיתן לו, זה לא משנה. זה לא מעניין אותי. תבין, אם אתה לא מוכן לוותר על הכל, אז אתה לא באמת רוצה. אני מבחינתי, אם אני רוצה... אני אהיה בריכוז 100%, אז רק מלהיות בזה, אז גם אני אגיע אותך. אבל אמרתי שאני גם יכול מבחוץ לגרום לך להביא אותך לזה. טוב, זה לא פרקטי. זה לא פרקטי, כי לי אין את האינטרס. זה כמו, אם אלוהים רוצה, הוא בשנייה עושה אותך מאושר, אבל הוא לא רוצה, גם הוא רוצה שתסבול. זה טוב לו שאתה סובל, הוא גורם לכך שתסבול. הוא מאוד רוצה שתהיה מאושר, אבל הוא גם מאוד רוצה שתסבול, והוא גם מאוד לא יכול, והוא גם מאוד כן יכול, והוא גם מאוד זה לא משנה לו. זה לא משנה לי משהו. חוץ מזה, אני מניח שיש לך, שפחות נראה לי מה שאני מבין, שיש לך צד כבר שרוב שהוא כבר שמה. אין כבר שמה. איפה זה שמה? אה, לא שם. תקשיב. תקשיב משהו פשוט. אתה רואה פה את השלט. נגיד שאתה מוזיז אותו לשם. אתה חושב שעשית חסד עם השרת? מה זה, מבחינתי, מה הוא שונה מאבן? קח את האבן פה, שים את האבן שם. מה זה שונה בתכלס? זה שעברתי, זה בדיוק על מה שאני מדבר. לא, איפה שם? מי שם? הוא לא נמצא שם, הוא לא צריך להיות בשום מקום. זה כמו, תקשיב, קח את השולחן, תרחם עליו ושים אותי. מה הוא שונה מה הוא שונה בסוף מיתוש? מה הוא שונה מכיסא? מה אני שונה מכיסא? אני בחרתי לכתוב את הספר? לא יודע. מתי הפעם האחרונה שעשיתי משהו מתוך בחירה? אני לא זוכר. לא זוכר. למה כתבתי את הספר? כי רציתי לכתוב אותו. למה רציתי? לא יודע. תשאל את אלוהים למה רציתי. אז מה אתה אומר? דטרמיניזם הדדי. סליחה, עושה את זה. נגיד, מה אתה אומר? אין לי בחירה. אם אין לי בחירה, נכון? השאלה היא איפה אני מסתכל. יש לי בחירה או אין לי בחירה? כי אם אין לי בחירה, אבל זה אותו דבר בסופו של דבר. תקשיב, אני אחזור עוד פעם. כי אם אין לי בחירה, אז זה לא תלוי בי. אני אחזור כל פעם. אם יש לי בחירה, זה תלוי בי. אם יש לך בחירה, אולי תבחר לתת לי לדבר. ואם יש לך עוד בחירה, אז אם אתה לא נותן לי, עד שאני כבר רוצה להגיד משהו ואתה לא נותן לי, אל תגיד אחר כך למה אני נותן לך תשובות. גם זה בחירה. בחירה זה בחירה. בחירה, גם רע וגם בוחר וגם לא מספיק משניהם. עכשיו בוא נסביר את זה, מאוד מה שאמרתי, מה שהוא היה צריך לבקש ממני, תקשיב, תעשה לי טובה, הבחירה החופשית שלי משגעת אותי, תבחר עבורי צד ותחוף אותי לשם. עכשיו לקחת לבן אדם את הבחירה זה לא מסובך. באופן יחסי, אני לוקח לך את הבחירה החופשית, באופן יחסי. כשאתה מגיע לפה, אני לוקח לך את הבחירה החופשית. לא בבת אחת ב-100%, כי אני לא רוצה להתאמץ על זה, אבל אני לוקח לך את הבחירה החופשית. איך לוקחים את הבחירה החופשית? על ידי הבנה. בן אדם יכול לעשות הכל, כל זמן שיש לו ספק. כשאתה בטוח משהו, אתה לא יכול לעשות הפוך ממנו. אין אפשרות. עוד פעם, בן אדם יש לו בחירה חופשית, רק במקום שהוא לא יודע מה הוא צריך לעשות. אם אתה יודע מה אתה צריך לעשות, אתה לא יכול לבחור לעשות אחרת. אתה מחויב לשכל, אם השכל אומר משהו ואתה סגור עליו, אין לך אופציה לחשוב אחרת. אין אופציה.
אין תכלס, אין אופציה. אני לא מבין לך, אני אסביר פעם. הבחירה זה רק במקום שאין לך הבנה. אם יש לך הבנה, אין לך בחירה. עכשיו, כשאתה פה, אני מצמצם לך את אפשרויות הבחירה. אין לך יותר הרבה אופציות. זאת אומרת, אם פעם לפני שהיית פה, היה לך איזה בעיה, היו לך מלא אופציות מה לעשות. אולי ככה, ואולי ככה, ואולי ככה. עכשיו, פה האופציות מתחילות להצטמצם. כאילו, אתה מתחיל להגיע למקום שאם אני כבר עושה משהו, זה רק, זה בפחות נתיבים, פחות נתיבים, פחות נתיבים, איך שאתה מגיע לנקודה. אתה מבין, אני כן לוקח לך את הבחירה. אין לה משהו, זה תהליך יותר איטי, יותר זה, יותר זה, אבל גם ככה לא בחירה. עכשיו, מצד אחד, אני עושה דברים כדי לקחת לו את הבחירה, ומצד שני, כדי שאני אוכל לקחת לו את הבחירה, הוא צריך לנסות להבין אותי. כי אם יבין אותי, התבטלה לבחירה. אם הוא לא הבין אותי, לא התבטל, הוא נשאר עם הבחירה תהיה. ומי יגרום לו להבין אותי? הבחירה שלו. אז עוד פעם אנחנו בלופ. זה הבנת את הסוף. ככל שהוא מבין אותי יותר, יש לו פחות בחירה. אבל מי יגרום לכך שהוא יבין אותי יותר? אם הוא יתאמץ להבין אותי. אבל כדי להתאמץ להבין אותי, הוא צריך לרצות. הוא צריך לרצות להבין אותי. איך הוא רוצה להבין אותי? עכשיו, ואף על פיכם ולמרות הכל, אנחנו חיים בעולם של סיבה ותוצאה, שיכול להיות שאין פה שום סיבה ושום תוצאה. יכול להיות שהכל נוצר מעצמו, הכל יכול להיות. יכול להיות שהכל אקראי, הכל יכול להיות. ואף על פיכם, אנחנו חיים בתוך סיבה תוצאה. עכשיו, מהצד שזה אקראי, אין משמעות למה שאני אומר לך, אין משמעות למה שאתה מקשיב, אין משמעות זה, יכול להיות שבעוד שנייה אנחנו נתהפך. הכל יכול להיות, זה אקראי. אבל מהצד שזה סיבה, ושזה גם צד, מהצד שזה לא משנה, זה לא משנה.